שלום לכולם. לפני כמה חודשים רכשנו את מכשיר ריונקס. אני יכול להגיד לכם שמאז פשוט מצאנו פתרון דרך המכשיר הזה לכל בעיה רפואית שנוצרה. אם זה בעיות גב עם פריצות דיסק שיש לי, אשתי עם בעיות סימפיזיוליזיס, חמותי עם החלפת ברך, ועוד כהנה וכהנה. הילד הקטן עם צהבת כשהוא נולד, התינוק. לאחר מכן עכשיו אנחנו משתמשים בזה לטובת יציאת השיניים ולחסוך ממנו את הכאב אז. אם זה לשפעות לילדים, אם זה חום גבוה, אם זה מיגרנות ועוד כהנה וכהנה. ממליץ לכולם להכניס את הדבר פלא הזה הביתה וליהנות ממנו כמה שאפשר. החלטתי ללכת וללמוד את התחום שמאוד מעניין אותי ומאתגר אותי, כדי שאוכל לתת טיפול גם לסובבים אותי. תודה רבה.